לאמהות החד-הוריות שנמצאות כאן, כמו שאמרתי, כולן עובדות, יש דרישות מאוד ברורות. הן לא רוצות קיצוצים בקצבאות ילדים, הן לא רוצות קיצוצים אחרים, הן לא רוצות שיעלו את המע"מ, אבל יותר מהכל הן רוצות שייתנו להן להתפרנס בכבוד. אני עובדת כעצמאית, גם עצמאית, ככה שבעצם גם כל ההוצאות הסוציאליות חלות עליי, ומרוויחה בערך כ-8,500 שקל לחודש. מאחר ואני גרה בשכירות ואין לי דירה משלי, לא נשאר הרבה למחיה שוטפת. הילדים שלי שניהם לומדים במוסדות חינוך שיש להם לימודי העשרה בגלל האופי של, של הילדים, יש לי ילד שהוא שחקן, אומן. ככה שבעצם רזרבה של כסף לא נשאר להרבה, אבל זו הייתה הבחירה שלי לשלוח את הילדים למוסדות חינוך כאלה. אבל מהצד השני, כשמעלים לי את המע"מ ומעלים לי את המס הכנסה, הנזק הישיר שלי הוא כ-400 שקל לחודש. 400 שקל זה בעצם אומר סל קניות ממוצע שבועי. 400 שקל זה אומר חשבון של חשמל בחודשי חורף ובחודשי קיץ כשיש מזגנים. 400 שקל פחות בשכר, זה אומר לא ללכת לאירועים משפחתיים, זה אומר עוד הרבה הרבה צמצומים שצריך לצמצם כדי להמשיך לחיות ולעבוד ולהתפרנס בכבוד. מאז שאביהם עזב לארצות הברית לאחר שהתגרשנו, הוא לא מעביר מזונות, הם לא מכירים אותו, הוא לא מכיר אותם. וכשניגשתי לביטוח לאומי ואמרתי להם, אני רוצה לקבל מזונות עבור ילדיי, כי זה לפי חוק שהמדינה קבעה עוד בשנת 1972, שנאמר הבטחת מזונות ילדים בזמן שהאב אינו משלם, גלגלו אותי מכל המדרגות ואמרו לי, את לא זכאית כי את אם עובדת. אני חשבתי לפני שנתיים שאני באה להילחם לשנות את החוק הזה, לבוא ולומר לממשלה, בואו תתנו לי לחיות בכבוד, בואו תעודדו אותי לעבוד, בואו תעודדו אותי להיות אישה יצרנית במדינת ישראל, ולהרוויח מספיק כסף לכלכל את ילדיי בכבוד. אמרו לי, לא, את תשבי בבית, אל תעבדי, אולי תעבדי בשחור, כן, כן, מעודדים אותי לעבוד בשחור, על מנת, לא שאני עושה את זה היום, כן? על מנת שאני אוכל אולי לקבל את המזונות מביטוח לאומי. ברור שהבחירה שלי לא הייתה כזו, אני עובדת כבר 20 שנה בחברת תקשורת גדולה, ומעבר לשעות העבודה שלי, ואני לא אפרט כרגע איך ולמה, ואז למעשה לא רק שלא הצלחנו עדיין להזיז ולשנות את החוק הזה, שאומר במילים פשוטות, וזאת הזעקה, אישה שמשתכרת מעל 600 ש"ח ברוטו, לא זכאית לקבל את המזונות מביטוח לאומי. יש איזה שהם דירוגים שאני לא אכנס אליהם כרגע. אבל אם אני אמורה להרוויח 600 ש"ח ברוטו על מנת לקבל את המזונות עבור ילדיי שאני הצינור שמעביר להם את המזונות האלה, זה אומר, מעודדים אותי לשבת בבית. ובחשבון פשוט שעשיתי לפני שנים רבות, הייתי צריכה לשבת בבית. אני נאלצת לעבוד שעות מרוגות היום, ואני יודעת את המחיר הכבד שאני הולכת לשלם. יש לי 4 ילדים קטנים שלא רואים אותי הרבה בבית, וזה מחיר מאוד כבד שאני אשלם עליו ככה רחוק. ואני פונה ליאיר לפיד ואני אומרת לו, הילדים שלנו עוד כמה שנים יהיו חיילים, ישרתו את המדינה הזאת. המדינה שבוגדת בהם בעצם, זה המדינה שגוזרת עליהם כרגע גזירות כלכליות, שאני נאלצת למנוע מהילדים שלי הרבה דברים בגלל הגזירות הכלכליות האלה. גם אני גרה בשכירות, אני לא מקבלת סיוע בשכר דירה, אני לא מקבלת מזונות מאבא שלהם. החוק של ההוצאה לפועל מאוד אדיש, הוא מסתובב חופשי, הוא חי את חייו, אני נלחמת על הקיום של 4 הילדים שלי, שלנו. אנחנו בסך הכל מבקשות, תקלו עם הגזרות האלו. אני נפגעת מהגזרות האלו בממוצע 1,000 שקל בחודש. 1,000 שקל זה המון כסף, זה חוץ מהקיצוץ בקצבאות, שזה קרוב ל-500 שקל בחודש, יש את העלייה של המע"מ ואת כושר הגזרות, שזה מסתכם לי ב-1,000 שקל בממוצע. 1,000 שקל זה המון כסף. אני מייצגת פה נשים חרדיות שנאנקות תחת האכזריות של בית הדין הרבני במקום מסוים, שאם בבית משפט המינימום של מזונות זה משהו כמו 1,200-1,300, אז בבית הדין הרבני זה מסתכם ב-600. אז גם אישה שיש לה 6 ילדים מקבלת מזונות, זה יוצא 3,600, שזה כלום בעצם לאם חד-הורית.
שכדי לקבל את המזונות האלה היא גם לא יכולה לצאת לעבוד. אבל יש כל כך הרבה חסמים, אם זה ביטוח לאומי, אם זה לשכת התעסוקה, זה לא משנה איפה, יש כל כך הרבה חסמים. אני עזבתי עבודה בגלל שלא יכולתי לצאת מהבית בשבע בבוקר ולהשאיר ילדה בת 5 לבד, שאז הייתה יותר קטנה, הייתה בת 4. לא יכולתי להשאיר אותה לבד בבית, והלכתי ללשכת התעסוקה ואמרתי להם, עזבתי עבודה בגלל שיש לי ילדה קטנה. אמרו לי, מצטערים, את לא זכאית לאבטלה כי את מקבלת מזונות. את לא זכאית לכלום, תתמודדי. עכשיו, יתרה מזה, יש סכום של משרד התמ"ת שאין מושג מי אחראי עליו, של משהו כמו 8,000 שקל, של סכום שמיועד לאישה שרוצה לצאת לעבוד והמוסדות לימוד סגורים. זאת אומרת שאם מוסד לימודים מתחיל ב-8, אז מ-7 עד 8, הסכום הזה בעצם יכול לעזור לממן בייביסיטר. כשאני התקשרתי למוקד שמטפל בזה, אז שאלה אותי הנציגה, מקבלת מזונות? אמרתי לה כן. היא שאלה אותי ממי? עניתי לה מהבעל. אמרתי לי, אם היית מקבלת מזונות מביטוח לאומי, היית זכאית לסיוע הזה. אמרתי לה, את שומעת מה שאת מדברת? כי מי שמקבל מזונות מביטוח לאומי לא ירצה לעבוד, כי זה מה יוצא שהמדינה אומרת. תשבו בבית, אל תצאו לעבוד, תקבלו את כל הקצבאות, תקבלו הנחה בחשמל, תקבלו הנחה בארנונה, שלזה אני לא זכאית, אפילו שיש חוק שאישה אם חד-הורית זכאית ל-20%, אני ל-20% אני לא זכאית. רק אחרי שנלחמתי, הייתי זכאית לזה. אמרה לי הפקידה, חבל שלא הבאת אותי אליי. זאת הייתה התגובה שלה. מה שאנחנו מבקשות, אחד זה נושא של קצבאות ילדים, גם אם הם מחליטים לקצץ אותם, שזה יהיה הרעיון של מלווה, שהכסף הזה יישמר לילדים, ובעוד שנתיים, כפי ששר האוצר טוען, שיהיה יותר טוב, שיוכלו לקבל את זה חזרה, אפילו ישירות הילדים, ילדים שיהיו בני 18, 16, שיוכלו לקבל את זה עבורם. דבר נוסף, לגבי המזונות ילדים, אנחנו חוזרות על הנושא שמי שמזכאית לקבל מזונות ילדים, שתוכל לקבל אותם במלואם ללא קשר להכנסה שלה. ומאחר ומדובר על נטל תקציבי, אז בתור התחלה להתחיל עם אלה שכבר היום נמצאות במערכת ומקבלות מזונות ילדים ביטוח לאומי, לא במלואם, אבל שיתחילו הם לקבל את המזונות ילדים במלואם ולאט לאט להכניס את זה בהדרגה לכולם. דברים נוספים שאנחנו משקשורת, זה עניין של המע"מ. לפחות אם כבר רוצים לעלות מע"מ, יש רעיון של מע"מ מדורג. זה משהו שיקל לא רק עלינו כחד הוריות, זה יקל על כלל האוכלוסייה. כי המע"מ הוא אחד הדברים שהוא לא מס שוויוני. סיוע בשכר דירה. סיוע בשכר דירה היום ניתן רך ורק למי שמקבלת קצבאות. להרחיב את המעגל של סיוע בשכר דירה. להגדיל את הנושא של מס הכנסה שלילי, שהיום 6,000 שקל, להעלות את זה לרמות הכנסה של 9,000 שקל, להתאים את כל הגזרות ליוקר המחיה, כי כיום הגזרות אינן מתאימות כלל ליוקר המחיה.